אנחנו מגיעים פה לבתים של ניצולי שואה, להעלות את החיוך, לחמם להם את הבית, לחמם להם את הלב. כמו שאתם רואים, שמיכה דו צדדית, שמיכה חורפית, רדיאטור. יש לנו פה קרטונים, ערכה של צעיף, כפפות, כובע, גופיות חמות, גרביים, נעליים, בקבוק מים חם, תאורת חירום, יחד עם סל מזון, פירות וירקות. הבאנו טונות, מלא טונות. יש לנו פה מצנבים, יש פה דגני בוקר לבוקר, קצת ופלים. תודה רבה לחסידי לאומי, שאתם לא שכחתם אותנו. שלא יהיה חס ושלום שיהיה מצב של ניצול שואה, ששרד שואה לא ישרוד את חיי היום-יום, וישרוד את החורף הזה. ניצולת שואה הזאת יכולה להיות סבתא שלכם או אימא שלכם. כנסו לאתר גיוסים, בבקשה. כל תרומה תסייע.